היא צריכה לצאת. אל תתאגי. אני התחלתי. יהיה הרבה מים לפני זה. הנה, וואו, זה מעולה, כי עושים לו כאילו מים. ואז, אוי, הוא יצוף, אבל לא. נראה לי שהקבר לא כל כך טוב. מה, למה זה לא עושה לי? הוא לא עושה לי זומים? יאללה, קדימה. נראה לי שהקבר לא כל כך טוב. הוא לא יצא, אה? יצא? כן. הנה הוא, מת. טוב, רגע, חכה, אל תחסה אותו, חכה. אתה רוצה להגיד כמה מילים אחרונות? אני רוצה לשיר את השיר, ואנחנו אומרים קדיש דג, וזהו. מה אתה רוצה לשיר? מוכן? נו, מה, אני לא תעמוד שרתי. אבל. מה עשית? תעמוד, יפה, זה דג שלך. אני עומד. זה... כן, תגיד לו איזה כמה מילות. אין לי מה להגיד לו, תגיד לו, הכרתי אותו מה רק שהיה? 3 ימים. נו, ומה עשית? הוא זכר אותך בכלל, עשיתי אבשי? לו מלא אוכל. נו, יותר מדי אוכל. והשקעת אותו במים? החלפתי לו יותר מדי מים. ונתת לו לשתות? כן, יאללה, תשאיר את השיר. טוב. איזה שיר הוא ביקש? הוא ביקש את אלי. אוקיי, בסדר. הליכה לקסרה של חנה פנש. אין בעיה. אל אבל תסכים. כולם ישרו ביחד. יאללה. אלי... סליחה. הופה. תגיד. שלא ייגמר לעולם. אלי, שלא יגבה לעולם. יש לי פה בעיה עם זה? הוא יודע לשחות. לא ייגמר לעולם. אדם. אני רוצה לצאת. אתה לא רואה שחויותי. בידיים האלה. בידיים האלה אני קובר אותו. רגע. אדם. קיבלתי אותו לפני 3 ימים. והבוקר עשה את מותו. כנס לו. היום. שים אותו בגינה. שלושה יש? נו. זה עם הזה. הנה, יש את הרעש של הזה. הנה, ריבי בא לאכול אותו. של אדם עכשיו ההספד שלך, אדון. קדיש דג בנן מאת קדיש דג מאת הרב רב לביאור יונתן אדמו"ר דשליטא. יונתן אדמו"ר דשליטא. בוא תעמוד לידי. אבשי, גש שלום. דקה דומייה לדג. סליחה, 3 שניות. קדיש דג בנן לדם שמת על ידי הרבשי. הכנתי נאום, אז כדאי שתבוא. כן. שים לו פרחים, אבשי. שים לו זרעים. הוא ביקש להיקבר בעילום שם. נוחי משכבר בשלום. יאללה. נגברו לי ילדיי, כאן נגברתי עם אבשי בשני ידיי. טוב, יאללה, עכשיו אנחנו נגיד הספד קטן לאדם הדג, שהיה איתנו 3 ימים. אני חושב מות מוות של אדם הדג היה בעצם מטאפורה בעצם מהות היחסים של אבשי עם בנות במשך השנים שלו, שהוא לא מצליח להחזיק קשר למשך זמן רב, בגלל זה אדם הדג מת לאחר 3 ימים. מת הבחורות לדגים. כן, הקשר שלך לבחורות. רגע, בוא תעמוד לידי, אני אומר קדיש. מה אני צריך לעבוד לידך? בוא. והתגדל והתקדש הדג, התברך והשתדג, והשתדג והתדג, וכל דג, ואמרו, הדג, אמן. אמן. תגידי אמן, שכנה. לא? אמן. על הדג דדג. מן.
התקדש והתגדל גדג, התגדל וגג גדג, התפדג והתדגג, דגיגו. דגג, ואמרו? דגיגו. דגיגו. דגן. רגע, זה החלק הכי חשוב. בוא תעמוד לידי. מה? בוא תעמוד לידי. רגע. תרמתק.